ענן חללית, כתבה ריקי זקן. ענן חללית בשמיים, מסתיר את השמש מהעיניים. ויש יום ירוק, היום יש יום של צחוק. כי אז השמש שוב יוצאת וחללית עוברת, אף הציפור בשמי התחלת. וקופצת לבקר בחוף הים, היא לא שוחה, רק יורדת לבדוק מה קורה שם. והציפור פוגש את חברה, אורבנית שחורה וחמודה, ופטפטות על ה ודה. חחחח, הן מצחיקות, הן חושבות שעננים, הן חלליות.